תתקבלי לבית הספר הגבוה. כי לי יש תוכנית פעולה. עתיד מתוכנן. כל שעה ביממה, היום בשבוע, השבוע בחודש, החודש בשנה, השנה בחייך. לא נשאיר דבר ליד המקרה. לא, אני כאן, למעלה. את עוד תהיי בוגרת נהדרת, חומד. תודה, אמא. אני רק הבאתי את הציור חזרה. לא אהבת? לא, אני כן. היה נסיך קטן שחי על כוכב שהיה רק מעט גדול ממנו עצמו. כבר חשבתי שלא יהיה לי עוד קהל לסיפור הזה. בבקשה, צייר לי כבשה. מה עשה הילד הזה לבדו? מעולם לא שמעתי על חיים על כוכב אחר בחלל. זה אסטרואיד. אסטרואיד B612. וואו. והנסיך הקטן, הוא אהב מאוד לצפות בשקיעות. סיימת את שיעורי הבית שלך? לא את הכל. הייתה לי חברה. אם תתאמצי מאוד ותישארי צמודה לתוכנית הפעולה, תוכלי לשחק עם חברתך החדשה. בקיץ הבא. תראי את זה, יצאו הכוכבים. היי, בוא לשחק איתי. אני לא יכול לשחק איתך, אני לא מאולף. אם תאלף אותי, שלום לך. נהיה זקוקים זה לזה. תהיה לי יחיד ומיוחד בכל העולם. כי הדברים החשובים באמת לא נראים לעין. כשבאמת מגיע הרגע ועליי לעזוב, אני חייב לטוס לבד. תוכל אולי להטיס מטוס? מקליקים. אני לא בטוחה שאני רוצה להיות מבוגרת. מבוגרים? הם לא הבעייתיים. זאת רק השכחה. את תהיי בוגרת נהדרת. בבקשה, צייר לי כבשה. בבקשה, צייר לי כבשה. One of the main challenges that we have this book that we are taking our story from and protecting, but honoring. So that's quite an honor to be able to do that and quite a challenge. את יפה כל כך. אני עוד לא ממש ערה. סלח לי, אני עדיין פרועה מעט. את מושלמת. הלא כן? נולדתי באותה שעה כמו השמש. כשהייתי טיפה יותר קטן, אז קראתי את הספר בפעם הראשונה, ואני לא חושב שממש הבנתי אז את כל הרבדים של הספר. המשפחה שלי מאוד מאוד אוהבת אותו, האחים וההורים. כשקראתי אותו בפעם הראשונה, אני התאהבתי בו במבט ראשון, ואני שנים ציטטתי מתוכו משפטים ודברים, והוא היה מין איזה ספר חיים שלי. ושם הם צפו יחד בזריחה הראשונה שלהם. וגם בשקיעה הראשונה. קר מאוד בכוכב שלך. יש שם נקודת מבט של ילד אל העולם הגדול ועל המבוגרים ועל החיים והמוות והבדידות והפרידה והשקיעות והזריחות. קיצור, כל החיים שלנו נמצאים בפה של ילד אחד קטן בלונדיני עם פנים לא ברורות באופן מסוים על כוכב בגודל חצי מטר על חצי מטר. זה הספר שאתה שם אותו על מדף הספרים הקלאסיים, אתה שם אותו על מדף הספרים הפסיכולוגיים, על מדף ספרי המופת, כי זה הספר שהוא מסמל לך קווי אורך וקווי רוחב במפה של החיים שלך. החיבור הראשוני שלי זה דווקא התחלת הסיפור הזה שהילדים מבינים דברים אחרת ממבוגרים. ילד שיודע לדבר במבוגרית, אבל עדיין לחשוב בדמיון של ילד. איזה כובע מצחיק יש לך? מוזר, זה כובע לכידות. לידיעתך, להניף כשכולם מריעים לי. למחוא כפיים, כן. רב תודות, ראית? כשסנט אקזופרי סיים לכתוב את הספר, הוא היה בניו יורק. הוא היה במצוקה גדולה מאוד,
מלחמת העולם השנייה. הוא בא לארצות הברית לשכנע אותם שהצטרפו למלחמה של בנות הברית, ואיכשהו עודדו אותו לכתוב ספר ילדים. זה היה ספר ילדים ראשון שהוא כתב. והוא מאוד אהב את זה, אבל זה התקבל נורא לא הבינו מה זה בדיוק. והוא היה יושב בכל מקום ומקריא לאנשים קטעים מהספר. אני חושב שאם פעם, כשהייתי צעיר, הייתי שמח להיות קצת סנט אקזופרי. גם לכתוב כמוהו, גם להרגיש כמוהו וגם לחשוב כמוהו. יש פה כתבה על המשמר, שנת 1944, ספטמבר. סנט אקזופרי יצא לטיסה שממנה לא חזר בסוף מלחמת העולם ב-1944 ביולי. הוא נפל עם המטוס לתוך מימי ים התיכון ונעלם. גורלו היה כמו גורלו של הנסיך הקטן. כל הכוכבים שייכים לי. אני מנהל אותם, סופר אותם ואז סופר עוד פעם. אבל מה יוצא לך מזה שהכוכבים שלך? ובכן, זה מה שהופך אותי לאיש עשיר. מה תגיד? ומה יוצא לך מזה שאתה הופך לאיש עשיר? זה מאפשר לי לרכוש כמה כוכבים שארצה. וגם כל דבר שעולה על הדעת. I didn't want the book to get hurt. I didn't want to hurt the book. I couldn't initially think that there was a way to tap into what makes the book so special. And then I slept on it, and I woke up with the words ringing in my ears, anything essential is invisible to the eye, and that's when I realized that maybe there was an opportunity here that was not so apparent. Maybe there was a kind of a hidden opportunity to not just make a movie out of the book, but to make a movie that explored what the book means to people. There's a great opportunity within this story to portray the Little Prince in a way that I don't think audiences will expect. It's difficult to illustrate on film the poetry of the book. Kind of ironic to say, you know, anything essential is invisible to the eye, and yet we're trying to make a movie about that idea. בבקשה, צייר לי כבשה. Marc Osborne s'est dit, on ne peut pas adapter le livre au sens propre, mais il faudrait que j'arrive à trouver une histoire qui permettrait de protéger ce livre-là. Et Marc a eu cette idée géniale. Et si l'aviateur, si le livre n'était pas connu? What if the aviator never found anybody to share the story with? היה נסיך קטן שחי על כוכב שהיה רק מעט גדול ממנו עצמו, והוא היה זקוק לחבר? חשבתי שגם את זקוקה לחבר. So the biggest challenge is really finding a story that will utilize the book and create sort of a structure so that the book can be at the heart of a larger story. And that's where I'm really excited to have this little girl. She's going to be this great way for us to see the book through her eyes. So in some ways it gives us a lot of freedom with the material to tell this larger story. Well, I knew early on that CG wasn't going to be able to do everything that we needed to do from a story perspective, and I really believed that stop motion would be a perfect way to protect the book even further, but also transport us to that special world that the book creates. When you read the book, the aviator says, oh, my drawings aren't very good, and he kind of forces you to imagine deeper into the story. So I wanted to represent that, and I thought stop motion was the perfect way to represent that and connect us to our childhood, where we made things out of paper and where we imagined our toys coming to life. And that to me was a way to capture the magic of the book. And I really believe that, you know, it would work best in the context of being surrounded by the CG material so that we really feel the difference of reality and the world of imagination. Trying to create a world that feels like a very realistic storybook. And CG is really a fantastic tool to do that because we can actually create a very
sort of simplified and stylized world, but use cues that are very sophisticated to help us kind of ease into that storytelling and help us understand and believe the emotional connections between these characters. The big thing is being able to see the clear kind of divisions between the different worlds, the warmth of the aviator and the little prince's world, and then the real world, strict, more formal, and the grown-up world being an extreme version of that. אני קוראת לזה עתיד מתוכנן. עתיד מתוכנן? עתיד מתוכנן. לא נשאיר דבר ליד המקרה. הכל נמצא כאן. ערוך ומסומן לו, משמאל לימין. בואי נעיף מבט מקרוב. כל דקה בשעה, השעה ביממה, היום בשבוע, השבוע בחודש, החודש בשנה, השנה בחייך. The little girl is interesting in that she begins as a very sort of dour, serious character and finds the child in herself. So I knew my design had to be able to carry that range of emotions. She had to be able to transform from the beginning of the film, from basically grow from an adult to a child by the end of it. The interesting thing about the aviator is that unlike the little girl, the aviator is a child in an old man's body. He's a very conscientious character, he's caring, is a very, very special character that wants to make connections, but in this world he's living in, he can't. All these characters are very iconic in the way they're presented. It's also a way for us to create this fairy tale, this storybook universe that should feel very unique and should feel like it's in keeping with the book. Kind of triggers in your brain when you look at stop motion. It makes you believe like it's a fantasy. It's like your toys are moving. That's why stop motion becomes the perfect medium to translate the passages of the book. We wanted to work with paper because the stop motion part of this story is all about the book. And we find that connection, that making the whole thing come alive in a storybook way. Exupery's illustrations are so simple and naive that it was really important to take those bits and interpret them in sculpturally in a way that still felt like illustrations. It's interesting because we go from a sequence that is entirely made up of paper at the beginning, and then it becomes more dimensional, but we still keep a lot of the paper feeling. We're going through a lot of trouble to sculpt the heads out of a paper clay, which is very difficult to deal with, but it allows Alex and his team to lay down like a watercolor look on the faces. The book illustrations were done in watercolor, so I wanted to sort of find those characters through watercolor as well. תוכל להיות מעריץ מושבע שלי? אני באמת, מי עוד לבוש כמוני, מאוזר, הכי עשיר, וגם הכי חכם בכוכב הזה? אבל אתה האיש היחיד בכוכב הזה. My approach to sculpting these guys has been, so it's been like an imperfection and a roughness, natural, handmade feels. So we're using watercolor, dyes, gouache, and all these colors that in those types of paint that we can get really vibrant colors to show emotion and climate, you know, a very hot desert in a scene. We're not just surfacing every sand dune with a sand look. We're folding paper, and so how do you get that to still feel like you're in a hot desert? Stop motion really evokes those feelings of childhood, and so it's always been a great technique because it really taps into those sort of earlier sort of feelings of being a child. הנסיך הקטן הגיע לאזור של האסטרואידים 325, 326, 331. מה? הנה נתין נאמן. אני שומע.
אדוני, על מה אתה מולך? אני מולך על הכל. והכל שומעים לפקודותיך? כמובן, חוסר משמעת אינו מקובל עליי. אוסיף רק מילה קטנה אחת. הדמות שלי זאת הילדה, שאימא שלה בעצם כופה עליה סדר חיים מאוד מסודר, מאוד מקובע. היא רוצה להפוך אותה למבוגרת בכוח. אמא, אני יכולה להסביר? לא, לא. את מתכוונת לשקר. אבל... שיקרת לאמך, שיקרת גם למשטרה. כן, לפני שאשכח. יום הולדת שמח. הצלחת אפילו לשקר לתוכנית הפעולה. זה רק לוח וקופסה של מגנטים. לפעמים נראה שזה חשוב לך יותר ממני. את טועה. כל המשמעות היא כי את הדבר החשוב. וזה חשוב כי זה כל החיים שלך. ואני בטוחה שרק אני פה לוקחת אחריות. אלה כל החיים שלי לפי דעתך. אני מדבב את הדמות של הנסיך הקטן, שהיא דמות מאוד תמימה כזאת, היא לא בדיוק מבינה כל כך, היא אומרת את הכל ברוגע כזה. הייתי רוצה מאוד לראות את השקיעה. זה יזכיר לי את השושנה. תוכל לפקוד על שקיעה נוספת? בעצם מראה כמה מבוגרים יש להם את הצדדים הטיפה לא הגיוניים. בבקשה, צייר לי כבשה. בבקשה, צייר לי כבשה. צייר לי כבשה. ככל שהתעלומה גדולה יותר, כך קשה לנו יותר לסרב. זה ממש מגניב לעבוד עם שלמה ארצי. לצייר? אני לא יודע לצייר. זה לא משנה. הכבשה הראשונה שציירתי הייתה חולה מדי. והשנייה, גם היא לא מצא חן בעיניו. אתה בוודאי רואה, זאת לא כבשה, זה גדי. יש לו קרניים. והכבשה הזאת הייתה... זקנה מדי. אני רוצה שהכבשה שלי תחיה לאורך זמן. אז שרבטתי את הציור הזה. הכבשה שאתה מבקש נמצאת בפנים. כבר בשנייה שהגעתי לפה, הסברתי לבמאית שאני הולך לעשות את עצמי. במקור עשה את זה ג'ף ברידג'ס. אז יש לו את כזה. אני פחות עשיתי כזה. הוא נהדר, האמת. אני גם חושב שציירו את הדמות על פיו. אבל זה לא יהיה חיקוי של המקור. זה יהיה אני, זה ברור שזה אני. ומה שאני לוקח מהדמות הזאת. חסר לו קצת היגיון. היגיון? כלומר, טוב, הוא עניין אותי, אבל יש לי השגות בתחום המדע. יש לך שאלות? זה לא משהו חצוף. אפשר? להתחצף? למה לא? לא הציעו לי לעשות שואל, ולא הציעו לי לעשות כבשה. אז הציעו לי לעשות משהו שמתאים לי, אז סבבה. אבל לא הציעו לי את הנסיך. פשוט איחרתי איזה 50 שנה. חבל. הוא השאיר אותה? לפתה? אבל מה הוא רצה לעשות? טוב, הוא לא ידע בינתיים, אבל לעזוב אותה היה הצעד הראשון במסע הארוך שלו אליה. באמת? כן. אם היו מציעים לי לשחק את הטייס, שם הייתי שוקל פעמיים. אני אחרי חסמבה לא שיחקתי בסרטים יותר, כי מכל מיני סיבות. אז זה לא דומה. זה פה מסתתר מאחורי הציור, וזה משהו אחר לגמרי. אני חושב שזה באמת מה שמשך אותי, היכולת להיות מאחורי הציור ולא להיות בתוך התמונה. שלום! חכי רגע, חכי. כן. ככה זה טוב. וואו. הדמות היא דמות מאוד קסומה, כיוון שלמרות שהוא איש מאוד מבוגר, הוא מאוד ילד מבפנים. אוי, אתה... הכל בסדר? הכל בסדר, זה קורה לי לפעמים. תני לי עוד רגע. למרות שבפעם האחרונה שזה קרה, נשארתי כאן תקוע 3 ימים. 3 ימים? זה בסדר, בשביל זה אני תמיד מחזיק סנדוויץ'. רוצה ביס? נקניק? אני לא כל כך אוהבת נקניק. אני חושב שזה נקניק.
יש בו משהו ליצני, מצחיק, הוא משעשע, הוא רגיש, הוא חכם, הוא כל מה שסנט אקזופרי, הוא בעצם מגלם את הטייס שכתב את הסיפור. זאת אומרת, הנסיך הומצא על ידי הטייס, אז כל החוכמה נמצאת בתוכו. עוד רגע, אני רוצה למצוא לך עוד ציור. וואו. המקום הזה בסכנת שריפה רצינית. האמת שאף פעם לא חשבתי על זה. איפה השגת את כל זה? נו, את יודעת, במהלך החיים יש דברים כאלה שנדבקים אליך. יש לזה שם. איסוף? הגירה, כן, הגירה. אז אני חושב שאני טיפה דומה לדמות של הנסיך הקטן, בגלל שהיום המון ילדים אז הם יושבים ליד המחשב כל היום. אני טיפה פחות, אני אוהב גם לצאת החוצה, לשחק. אני לא ילדה שרק חיה בבית מול המחשב, וכזה... אני משתדלת להיפגש עם חברים, לצאת החוצה, אני רוקדת. כמבוגר, הילדות היא נוסטלגיה. הייתי מגיעה מבית ספר, זורקת את התיק, לוקחת תפוח ורצה לשחק עם חברים. זה כבר לא קורה ככה, כי אנחנו יותר מתוכננים. אני חושבת שאני לא כל כך רוצה להתבגר. מבוגרים? הם לא הבעייתיים. זאת רק השכחה. אני הכי לא רוצה לשכוח. אני מבוגר בעצם. והנסיך הקטן חי איתי תמיד. מה אתה חושב שאתה רואה? עכשיו, מבוגר או ילד? אז אני אומר לך, עכשיו אתה רואה עכשיו אדם בן 9 בערך לרגעים, לפעמים בן 15, לפעמים בן 22. אתה יודע למה אני יכול להקריא? כי אני ילד. אני לא קריין, אני קודם כל זמר. אז אם תבוא אליי לבמה ותראה מה אני עושה שם, לפני אלפי אנשים זה ילד שר. זה לא מבוגר, אחראי, רציני. כי אני רץ בין הקהל, ומטפס, וחוזר, ובא, ומחבק, ומתלהב. ויש לי תשוקה. וכל זה של ילד. יש בספר הזה משהו שהוא בעיניי לא שייך לילדות של דור כזה או אחר. זה מין איזה האידאה של הילדות, האידאה של הדמיון, האידאה של הילד שמסוגל לראות את הפיל מתחת לקרובה, והמבוגר במקרה הזה הופך להיות מהמורה של הילד לתלמיד של הילד. זה חשוב שילד יהיה ילד. הסרט נותן הרבה זוויות חדשות, בוחן דברים מאוד מעניינים. סרט פצצה. באמת סרט פצצה. יש בסיפור הזה סוג מסוים של מראה, שמראה למבוגר את הילד שהוא היה, והילד רואה את המבוגר שהוא פעם יהיה. אבל העובדה שהוא רצה כבשה, זאת ממש הוכחה שהוא קיים. לא ככה. יש לו היכולת הנפלאה להיות לא ציני ועדיין חכם ופילוסופי ואוהב. בסוף אתה נשאר עם הכבשה, איך שלא יהיה. ואם המשפט הזה יצייר לי כבשה, שזה כמו בסוף כשאתה גדל, אבא תקנה לי מכונית, או אולי את רוצה להתחתן איתי, או בוא נעשה ילד. תראי את זה. הכוכבים יצאו. וואו, הם בהירים כל כך. והם רבים כל כך. וביום טוב, אם אני מקשיב היטב, אני שומע אותו צוחק שם.